היינו היום בוועדת חוץ וביטחון והראינו איך אנרכיסטים פוגעים בחיילי צהל, פוגעים בשוטרים והולכים ומתפרנסים מזה, איך הם מסכנים את חיילי צהל, איך הם מסכנים את המתיישבים. הדיון הזה היה מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד שמחנו לשמוע את השוטרים, בעצם העדים לטובתנו, אנשי מקצוע שבאו ואמרו את הדברים שאנחנו אומרים ולמעשה ישררו אותם. ובנוסף גם פוליטיקאים מהשמאל, כמו למשל חבר הכנסת גלעד קריב, שראה את הסרטון של תנועת אם תרצו שהקרינו אותו בתחילת הדיון, גם הוא בא והודה שבאותם אנרכיסטים אנטי ציוניים תומכי BDS צריך לטפל, וזה מעולה, ואנחנו נמשיך לטפל בסוגיה הזאת ונמשיך לפעול להרחקת אנרכיסטים מחיילי צה"ל ומשוטרי מדינת ישראל. תיקים ותלונות מצד פלסטינים ואנרכיסטים, 191 תיקים נפתחו, שמתוכם 50%, 90 תיקים, שזה תלונות שווא. וואו. 50% תלונות שווא מאז תחילת המלחמה. זה נתון משוגע. תלונות שווא. מה עשיתם מול הדבר? ואם אני מדבר כרגע... מתוך כמה, סליחה, 50% מתוך כמה? 190? 190. מה היו התלונות האלה? אני מדבר על דרום הר חברון רק. זה רק דרום הר חברון. רק דרום הר חברון. תלונות מכוונות. קוראים להם ארגוני זכויות אדם אחר. כאלה של ארגוני שמאל קיצוני, אנרכיסטים, שנמצאים בכלל בתל אביב ומתקשרים ומודיעים 100 שיש כרגע אלימות של פעילי ימין בדרום הר חברון. יש ארגונים, לא רק ארגונים חיצוניים או קיצוניים מחול, אלא גם תעיוש למשל, שעושים בלגן אצלנו בגזרה. 70 אירועים בביקה. אני מדבר על אנרכיסטים, אני מדבר על שתי גזרות מאוד מרכזיות. זה גזרת הביקה וגזרת דרום הר חברון. אלה הגזרות הבעייתיות מבחינתנו. שאנחנו מדברים על 70 אירועים, מתוכם גם כן, סדר גודל של 50% הודעות שווא. וילך תקפיץ כוחות, וירו עליי, וזרקו לי, ולקחו לי. ואנחנו רצים, ובעצם התלונות הן תלונות שווא. וגם התלונות עצמם, שהוא מאשים את המתנחל הזה, או את היהודי הזה, והוא אומר את השם שלו, נוקב בשם שלו, אני מראה לו תמונה שלו, אומר לי, לא, זה לא הבחור. אז איך אתה יודע מי? אמר, לא, אמרו לי להגיד שזה הוא.